היי חברים, היום הכין תבשיל ליום שישי. קל להכנה, זמן בישול קצר ובשיטת שגר ושלח. קוצצים בצל ומתגנים אותו עד לשקיפות. מוסיפים רצועות פלפלים וקילו וחצי קוביות חזה עוף. מוסיפים כפית פפריקה, 2 כפיות שום גבישי, כפית קורקום, כפית פלפל שחור וכפית פטרוזיליה יבשה. נערבב טוב לפתיחת הטעמים. נוסיף סויה ונשפוך מים רותחים עד כמעט כיסוי. נכניס חבילה כפולה של ניוקי מוכן ונערבב טוב טוב. נפזר 2 כפיות סוכר ו2 כפיות מלח, נערבב ונכסה. ברגע שהגענו לרתיחה, מסירים את המכסה ומבשלים עוד 5 דקות על אש קטנה. קיבלנו תבשיל חזה עוף עם ניוקי ושפע תבלינים שיוצרים מנה מושלמת ל8 אנשים בערך. תשמרו את זה. טעמים טובים. החזה עוף נשאר עסיסי. הניוקי מבושל טוב. הרוטב בול. התיאבון.